המגוון התרבותי-חברתי בישראל גדול מבכל מקום אחר בעולם. הוא מוקף בפערים רבים מכלכליים ועד תרבותיים. החלטתי לדון באחת מהבעיות המטרידות במדינה, הנובעות מפערים אלו, ולנסות לשלב את הפתרון במערכת החינוך. מערכת החינוך כיום ממיתה בהעמקת הידע על תרבויות מיעוטים המתגוררות בארץ, ומתמקדת בעיקרה בהיסטוריה של העם היהודי ומדינת ישראל. במקום לשלב את המיעוטים בחברה, הפער רק גודל וגודל. דוקטור שמחה גולדין ממשרד החינוך סובר שכיום מערכת החינוך משלבת 60% מההיסטוריה של העם היהודי והמדינה, ורק 40% מההיסטוריה של תרבויות המיעוטים בארץ והעולם כולו. לעומת זאת, תחקיר ערוץ 10 חושף 90% התייחסות לעם היהודי וההיסטוריה של מדינת ישראל, ורק 10% מוקדשים למיעוטים בארץ. מערכת החינוך כפי שהיא עכשיו היא לחלוטין בלתי רלוונטית. המדינה מנהלת מערכת ב-37 מיליארד שקל, שהתוכן, כלומר מה לומדים, נעלם, לא חשוב. השאלה הזאת היא לא בדיון בשום מקום. אולי שווה לבחון איך הנוער רואה את הפערים החברתיים בארץ? الطالب اليهودي يعرف نفس الشيء اللي أنا بعرفه، مش يعرف بس من جانب واحد اللي هو جانب اليهودي. אז למה לא להתחיל בבית הספר? למה לנו לחכות עד לגיוס על מנת ליצור את כור ההיתוך בחברה הישראלית? החשוב ביותר מצד המדינה זה לבוא ולעשות את הצעד הראשון אל עבר המחנה המשותף ולצמצם את הפערים החברתיים כבר בבתי הספר, על ידי הקמת בתי ספר רב-תרבותיים, בו ישולבו בני נוער ממגוון האוכלוסייה, ללמידה של תוכנית חינוך הומוגנית, אחידה, החושפת באופן שווה את תרבותו של האחר.